בפרשה שלנו אנחנו שומעים על יציאת מצרים. וכשאנחנו מסתכלים על סיפור יציאת מצרים, קצת לפני היציאה, אומרת התורה. ודבר אדוני עם משה ולאהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. התורה מצווה אותנו לקדש את החודש, את חודש ניסן, בתור ראש החודש. ההקשר שבתוכו הפרשייה הזאת אמרת, מאוד מוזר. לפני שנייה ראינו את המכה האחרונה, מכת הבכורות, ולפני היציאה עצמה, נסגר הקדוש ברוך הוא, ואומרת לנו התורה, את הציווי הזה. למה הציווי הזה נמצא דווקא כאן? למה הציווי הזה לא נאמר במיקום אחר? אולי נחכה קצת בסבלנות לאחרי יציאת מצרים, קצת מתן תורה, ושם יאמר הציווי, החודש הזה לכם. למה הציווי הזה נאמר דווקא בהקשר הזה? הנציב מתייחס לשאלה הזאת ואומר כך, ראשון הוא לכם למניין כמשמעו, ודייק לכם לישראל ולא לאומות העולם. וציווה הקדוש ברוך הוא לנו לנהוג ממנו המניין למען ידעו אדם מישראל, כעיקר יצורתו המיוחדת, ולא הצורה האנושית שבכל אדם. זהו משמע שנקרא דלכם לכל ישראל. אומר הנציב, למה דווקא הפרשה הזאת? כי הפרשה הזאת מלמדת על ההבדל שבין עם ישראל לבין שאר האומות. לכן זה ההקשר שלה. באמת אנחנו יודעים שיש שני מעגלים לאפשרות שלנו לספור את התאריכים. מעגל ראשון זה מעגל של השמש. המעגל השמשי, מעגל של חודשים שעובדים לפי השמש. לעומת זאת יש לנו גם את המעגל הירחי, שזה המעגל שבו אנחנו מסתכלים דווקא על הירח. כאן התורה באה ואומרת, תסתכלו דווקא על המעגל הירחי. אני מבקש שאתם תקדשו את החודש על פי הירח, לא על פי השמש. זה מעניין שבמצרים של אותה תקופה דווקא הלכו עם השמש, ועם ישראל הוא שונה מהם מצווים דווקא ללכת עם הירח. מה המשמעות של זה? למה דווקא הירח פה הוא משמעותי? למה הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לקדש את הירח? אז באמת אנחנו יודעים שעם ישראל נמשל לירח, נמשל הלבנה. והלבנה יש בה איזשהו ממד של דינמיות, של ירידה ושל עלייה, ממד של קבלה, כמו שהשמש נמצאת מעליה והיא מקבלת את האור מהשמש, ולכן הלבנה היא זו שמקבילה לעם ישראל. כשאנחנו מסתכלים על העניין הזה, אנחנו יכולים להיות מדרש מעניין שמספר לנו ככה, מדרש תנחומה, שאומר, אומר הקדוש ברוך הוא, משעה שבראתי את עולמי הייתי נושא מסוי לחשב חשבונות של חודשים. מכאן ואילך הוא מסור לכם, לכם הוא מסור ואין אתם מסורים בידו. יש משהו בקידוש החודש שנותן עצמאות לעם ישראל. וייתכן שזה הסיבה שקדוש ברוך הוא שם את קידוש החודש דווקא כאן, כי קידוש החודש בעצם בא ונותן עם ישראל איזושהי משמעות. עד עכשיו היו עבדים של פרעה, הם עשו מה שאמורים להם. עכשיו הם נהיים עבדים של הקדוש ברוך הוא, עבדי הם, שרציתי אותם מארץ מצרים. זו המשמעות של הציווי הזה. עם ישראל מקבלים את הציווי הראשון, והציווי הזה הוא ציווי מיוחד, ציווי שפונה דווקא ללבנה, דווקא לנימד הזה שקשור לעם ישראל. ובאמת המובן הזה שעבד יוצא ופתאום מקבל ציווי של הקדוש ברוך הוא, זה מאפשר לו קצת לצאת קצת מהמצרים של מצרים, לצאת מהשעבוד למקום אחר. אנחנו יודעים שהאחריות שיש לעם ישראל לקדש את החודש, לא שנתון דווקא להם. באופן שבו עם ישראל לקדש את החודש, כך החודש יראה, וכך גם יראו החגים, וכך תראה כל השנה, באופן שבו עם ישראל דווקא מקדש. זאת אומרת, יש פה איזושהי העברת אחריות באיזשהו מובן עם ישראל, אומרים להם, אחריות פה עליכם. עד עכשיו הייתם עבדים, הייתם משועבדים, עשיתם מה שאמרו לכם, עכשיו יש לכם יכולת ביד. היכולת שלכם לקדש את החודש לבד. ובאמת אין ספק שהעובדה שעם ישראל משולים ללבנה, זה מתחבר לדבר הזה עוד יותר. באמת, לא רק תעשו מצווה, תעשו מצווה שהיא המצווה שהכי קשורה אליכם. המצווה שקשורה דווקא לעם ישראל, קידוש הלבנה. אנחנו יודעים שכל התיאור של יציאת מצרים הוא תיאור שבו עם ישראל הוא מאוד פסיבי. הקדוש ברוך הוא בא ונותן מכות ועוד מכה ועוד מכה. ובסוף יציאת מצרים, קצת לפני היציאה ממש, אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אוקיי, עד עכשיו הייתם פסיביים? עד עכשיו אני זה שנתתי את הטון, עד עכשיו שאני זה שנתתי את המכות מצרים? עכשיו תהיו אתם אקטיביים. אתם מקבלים אחריות לידיים, אחריות של קידוש החודש, ואחריות שאתם בעצם באים ויוצרים את מהלך השנה. זה אחריות שלכם. ולכן זה מופיע דווקא כאן, כי לפני היציאה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שזה יהיה רק סיפור שלי. אנחנו יודעים שבפרשות הקודמות, בפרשת וירא, בפרשת שמות, יש שני תיאורים שבהם הקדוש ברוך הוא מדבר אל משה. פעם אחת הוא מדבר אליו ואומר, אני מוציא אותם כי
בגלל סביבה מוסרית. ובפעם השנייה הוא מוציא אותם כי זה רצונו. פעם ראשונה זה שם אלוקים, פעם שני זה שם הוויה. הקדוש ברוך הוא אחרי שעם ישראל לא מקשיב למשה, הקדוש ברוך הוא אומר, אני כבר לא שואל אתכם. אני מוציא אתכם כי זה מה שנכון לעשות. בשפה של הרמח"ל זה מכונה הנהגת הייחוד והנהגת המשפט. הנהגת המשפט זה הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם ונותן לנו את האפשרות לבחור. אבל לפעמים הקדוש ברוך הוא מתערב ובוחר לעשות כאן משהו שנראה נכון. וזה מה שקורה כאן בפרשה שלנו. הקדוש ברוך הוא נותן לנו את המקום ומחזיר את הגלגל אלינו. אם ההתחלה הוא נתן לנו את הגלגל ולקח אותו, והוא זה שהניג את כל הסיפור של יציאת מצרים, בעצם מה שקורה עכשיו, הידיים אצל עם ישראל, ועם ישראל עושה את קידוש החודש ולוקח את האחריות לידיים, ומתוך זה יוצא ממצרים. שבת שלום.